זה היה בתקופת מלחמת העולם הראשונה. היה רעב גדול במקום. אנשים מתו אחד אחד מרעב. וזה גם עלה בגורלם של הורי כסה. והוא נשאר ממש יתום גלמוד. ואז הוא היה הולך לבית הכנסת במקום, שזה היה מקום מפלט בשבילו. שום מקום אחר לא היה. והוא היה רואה שם נער יותר בוגר ממנו, נער מאוד נאה, מאוד ככה לבוש, היה נראה כבר אריסטוקרט צעיר. ויום אחד ניגש אליו הנער הזה ושאל אותו, תגיד לי, מה אתה עושה פה יום-יום במצב שאתה נראה וזה? ואז הוא סיפר לו את הסיפור שלו, שהוא הוריו מתו ושהוא לבד. הוא בעצם היה רוצה לעלות לישראל, אבל הוא עוד לא יודע איך. ואז הבחור, הוא בעצם הרבי של היום, היה מבוגר ממנו בארבע שנים, אמר לו, בוא איתי. לקח אותו לבית אמו, שהייתה אישה מקסימה, שופעת חום ונדיבות. הם ראו אותו במצבו, הכניסה אותו מיד לאמבטיה, רחצו אותו, הכילו אותו, הלבישו אותו, והיא אמרה לו, תישאר פה עד שתמצא דרך כדי לעלות לישראל. ומאז הוא התיידד מאוד עם הרבי. הוא קודם כל הריץ אותו בגלל הידענות שהייתה לו כבר אז בגיל 16. ושנית, עצם העובדה שהוא היה כל כך רגיש, ושם לב אליו, והזמין אותו, והושיט לו יד בשעה כל כך קשה. הבית היה בית חסידי מובהק. הייתי עד לרבי, הייתי אומר, לשקידתו העצומה בתורה. תמיד מצאתי אותו, אף פעם לא למד בישיבה, רק במומד. אני גם זוכר שהוא היה כבר אז בקיא בפיזיקה או במתמטיקה, ואני אפילו זוכר, למרות שהוא היה אוטודידקט, שהיו באים אליו סטודנטים ואפילו פרופסורים להיוועד איתו בענייני פיזיקה ומתמטיקה. זה היה כנראה, כבר אז, צירוף עצום של ידע, אין כמובן, וכבש"ס ופוסקים וחסידות, וגם במה שנקראים במדע של יפת, במדע חילוני. אני זוכר אותו כאדם צנוע מאוד, נרבה על הכלים, וכל הווייתו אני זוכר תורה. שש שנים, חמש שנים הוא היה שם, והוא סיפר את זה מספר פעמים, מפני שזה בעצם היה, איך להגיד לך, זה היה הבסיס של, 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 גם אפשר לומר, האמון באדם, באדם שנוטה לעזור לך, וגם העובדה שהוא ניצל. הוא היה שומר על קשר עם הרבי, ואנחנו ניסה לבקר את הרבי בברוקלין, והרבי מאוד שמח לפגוש אותו, מאוד שמח, והוא וכסה ככה הסתכלו איש על רעהו בחמימות בזה. יונה היה מבקר את הרבי כל פעם שהוא היה בא לניו יורק. אבל באחד הפעמים שבאתי איתו, אז הוא לקח אותי גם כן, וזו הייתה חוויה גדולה, חוויה גדולה מאוד.